קרשנית בשלנית. חבורת סלט היא חבורה של פירות ושאר ירקות שברחו יום אחד מחנותו של ברקן הירקן ובנו לעצמם בתים חדשים וחיים נפלאים בתוך ועל יד מחסן כלי גינה ישן ומוזנח אבל מתאים. וזהו סיפורה של קרשנית בשלנית. קרשנית בשלנית גם היא שייכת לחבורת סלט. היא גרה כמובן בסיר בישול מבריק ונחמד. ומלבד היותה בשלנית כישרונית, קרשנית גם מומחית לסריגה ולתפירה. והיא גם אוהבת ממלכת ידיה לתת מתנות לכל ילידיה. יום אחד הזמינה קרשנית אליה ארבע ידידות ידידותיה, והן חסיה אגסיה, רוחה תפוחה, רונית לימונית ורותי טוטי. השמש זרחה, לא היה אף ענן, לכן הן החליטו לשבת בגן. השמש הייתה כל כך חמה שרוחה נסתה עוד יותר אדומה. יש לך מזל, קרשנית כישרונית, אמרה רוחה תפוחה, שיש לך כובע רחב ושחור שמגן על ראשך מלפנים ומאחור. הלוואי וגם לנו היו כובעים כמו שלך, אמרו חסיה ורותי בקול נאנח. רונית אמרה, זה רעיון מצוין, אם כולנו נחבוש כובעים חדשים בשבוע הבא במסיבת הגן. אז קרשנית כישרונית החליטה להפתיע את ידידותיה, בכובעים חדשים. היא אספה המון סרטים ופרחים, ואפילו כובע קש שנשכח. הוא יתאים בדיוק לרוח התפוחה, אמרה קרשנית בחיוך מחוייך. ומיד נחשה קרשנית לעבודה. איש חילה חוטים, גזרה, מדדה. לכובע של רותי הוסיפה סרטים אדומים ופרח, לחסיה אגסיה תפרה מצנפת עם מרגנית גדולה ולבנה כתוספת. מגבת ספרדית לרונית לימונית, שהיא כידוע מאוד גדלנית, ולרותי טוטי כיפה צבעונית. כאשר גמרה את הכובעים לתפור עד הסרט האחרון והחוט והכפתור, היא ארזה אותם בקופסאות צבעוניות, ועל כל קופסה תלתה בזווית תווית. תווית לרוחה ותווית לחסיה, תווית לרונית ותווית לרותי. הכובעים היו מוכנים וארוזים. כאשר אודי תפודי וגוני אגווניוני קפצו לביקור, אולי אודי ונוני יעבירו את המשלוח, חשבה קרשנית שהיה לה מוח. אודי ונוני התנדבו לזור. הם לקחו את הקופסאות ויצאו לדרך. בבקשה, הזדרזו, ביקשה קרשנית. ידידותיי רוצות את הכובעים לחבוש עוד היום במסיבת הגן ב3. בחצי הדרך אל ביתה של רוחה הם עצרו למנוחה. יש לי רעיון מצחיק מאוד,
אמר אודי. אולי נערבב את התוויות? רעיון נהדר, אמר נוני אגווניוני. רונית לימונית תקבל את הכובע של רותי, ורוחה תפוחה תקבל את הכובע של חסיה. זה יהיה ממש פנטסיה. רוחה תפוחה הייתה הראשונה שפתחה את הקופסה. היא הייתה ממש מאוכזבת. במקום כובע רחב שוליים, היא מצאה את המצנפת של חסיה גסיה, וזה בכלל לא התאים לה. רוחה מהירה אל ביתה של חסיה, ומצא אותה מהזילה דמעות כמיים. מתחת לכובע רחב השוליים, חסיה לא ידע שבעצם קיבלה את הכובע של רוחה, ורוחה קיבלה את הכובע שלה. לכן הם החליטו לברר את העניינים אצל קרישנית. בדרך אל ביתה של קרישנית כישרונית, פגשו רוחה וחסיה ברותי וברונית. הכובע על ראשה של רונית היה גדול מדי, ורותי נראתה ממש טיפשונית במגבת הספרדית של רונית לימונית. הם פשוט לא ידעו שנוני ואודי עשו שטויות והחליפו את התוויות. קרשנית כישרונית נדמה נורא. כנראה שהשובבים החליפו את התוויות, היא אמרה. רותי חובשת את הכובע של רונית, שחובשת את הכובע של רותי. ורוחה חובשת את הכובע של חסיה, שחובשת את הכובע של רוחה, הסבירה להן קרישנית. נוני ואודי התחבו בינתיים בין השיחים, וצחקו שבעתיים. עם כל כך צחקו שלא שמו לב, שהדס הקרפסה התקמבה מאחוריהם, ושמה כובעים מצחיקים על ראשיהם. קרישנית עשתה סדר בכובעים, וכל ידידיי קיבלה את הכובע המתאים, וכולן היו מאושרות מאוד עם הכובעים החדשים. וכשהלכו למסיבת הגן שלהם, אודי ונוני צעדו אחריהן, ובכלל לא ידעו שיש להם כובעים מצחיקים על הראש. וכולם צחקו כל היום מהכובעים. אודי ונוני לא ידעו למה, אבל אנחנו יודעים למה. אני רוצה להגיד לכם, נכדים ונינים שלי, כשאני גומרת לקרוא את הסיפור, אני רואה שאתם כל כך בהקשבה מלאה, שממש נהנים, וזה מאוד מאוד משמחת אותי. אני גם מאוד שמחה, ומה זה את הדברים החדשים עכשיו, שרואים אותי גם הבן שלי והנכדים שלי מהולנד, ושומעים את הסבתא המבוגרת הזאת מספרת סיפורים, רואה אותי את הנכד גונן שהוא גר בקרוב לנתניה, ורואים אותי, אפשר להגיד, מי שרוצה. אני מאוד מאוד שמחה.
את מתחילה? אני יכולה? כן. בבקשה, הזדרדזו. בבקשה, הזדרזזו. זאת האור, תגידי הזדרזזו, זה גם יהיה מצחיק. לא, לא, לא. מה זה מצחיק? זה, זה, אם זה יהיה דבר מצחיק. לנכדים שלך זה יהיה מצחיק. לא. הם לא ירגישו. בבקשה. הזדרזו. אולי אני, בבקשה, תמהרו. יאללה. או, זהו. אני בעולם לא אגיד את זה טוב, כי הלשון לא מתאים. אז תגידי כבר תמהרו. כן. בבקשה, תמהרו. ביקשה קרשנית, ידידותיי רוצות את הכובעים ללבוש עוד היום במסיבת אגם בשלוש. אני הזדרדש, אני לא יכולה להגיד, לא הייתי יכולה להגיד, זהו, ותמרו זה אותו דבר. הלשון לא הולך. למה לא רציתי ללמוד עברית? למה? בגלל כל הדברים האלה, על הלשון שלי לא, לא היה בסדר. איך זה הזדרזו בספרדית? אפורנסן. זה קראתי הכל בסדר. טוב, אני מתחילה להתקדם. אני רוצה שאתם תשמחו. אז כישרנית כישרונית החליטה להפתיע את ידידותיה בכוכבים חדשים. בכובעים חדשים, סבתא. אה? בכובעים חדשים. עוד כוכבים. עוד פעם אמרתי כוכבים? כן. איך אני לא מרגישה. וכולן צחקו כל היום מהכוכבים. אודי ונוני לא ידעו למה, אבל אנחנו יודעים למה. וסבתא אמרת כוכבים. אה? כובעים. עוד פעם אמרתי כוכבים. אין לי תיקון. אין לי תיקון, כי אני לא מרגישה. ותראי, שאני מברכת, אני מברכת עם הלב, אז אני לא מברכת עם שגיאות. אבל אם אני מברכת עם הראש, יש שם כל מיני שגיאות. תראי מה זה. מה, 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 מה אני יכולה? אני לא מבינה את זה.